תסתכלו מה הכנתי. אתה הכנת? אני ואב. סובב את זה, סובב פה. דניאל עשה יותר ממני לעשות את זה בטוח. צריך להחזיק ככה. החזרתי את הגבינה, לא החזרתי אותה, אני לא... לא, היא שמה. איפה? וואו. איך? וואו, ברמה של וואו? וואו ברמה של וואו. טעים לילה. אפשר לתרום. וואו וואו וואו. נונצ'ו. מה זה? זה... כל יום אני צריך שתעביר לי מתכון, נונצ'ו. טוב. שנאכל ארוחת ערב. וואו. יש לזה טעם של מלאווח. מעל הצלחת. זה מלאווח. מעל הצלחת. מלאווח, עם עוד. זיתים, מטבוחה. מה קשור מטבוחה? טונה. טונה. כן, היה לפני מטבוחה. טונה, מטבוחה זה... גבינה. גבינה... זיתים, למי שאוהב, מי שלא אוהב, לא צריך. מלאווח. מלאווח. מערבבים את כל מה שעשינו, שמים על זה, אוקיי? שמים על המלאווח, לוקחים את הצד הזה, מקפלים לפה, ואז עוד מדקים מסביב, שזה יהיה מהודק, שמים על המחבת, איך שזה נראה, ככה מאחורה, אולי תאכל כזה שהם יראו. ואז ככה, איך אתה אוכל? זה נראה טוב, תסתכלו. טעים? תסתכלי. בידי ככו לרשם לערוץ להפעיל את הפעמון והגובה חיה בלתי.